סוף סוף הגיע סוף השבוע וכל המשפחה ביחד בבית, אלא שכולם דבוקים למסכים שלהם. ההורים מול הטלוויזיה בסלון, הילדים בחדרים, ובין לבין כולם בטלפונים. איך אפשר להביא את כולם לבלות זמן יחד? היי, שמי גילי קליינברגר, הבעלים של מדעי הלוח, לשחק, להתחבר, ליהנות. הבעיה העיקרית היא שהמסכים זמינים מאוד, ומושכים איתנו הרבה מאוד תשומת לב. דרך מובטחת למשוך את תשומת הלב של כולם היא דרך משחק. משחקי לוח מספקים חוויה ייחודית ומהנה שמעוררת עניין בכל הגילאים ומעודדת משפחות לשבת יחד לפעילות מגבשת. ישנם משחקים תחרותיים ומאתגרים יותר, ויש כאלה שעובדים דווקא על תקשורת ודינמיקה בין אנשים. קחו לדוגמה את דיקסיט. דיקסיט הוא משחק אסוציאציות עם קלפים מצוירים, גדולים וצבעוניים. כל קלף בדיקסיט הוא ייחודי לחלוטין ולא מופיע במשחק יותר מפעם אחת. במהלך המשחק המשתתפים מנסים להתאים קלף לאסוציאציה שעולה למספר הסיפור ולנחש איזה קלף הוא הניח. שם קוד הוא משחק דומה, אך הוא מבוסס על מילים ומציאת קישורים ביניהן. מאחורי 25 מילים שמונחות לפני השחקנים שמשחקים מרגלים, מסתתרות מילות קוד שידועות רק לרבי המרגלים מכל קבוצה במשחק. בעזרת רמזים מאוד מוגבלים, צריכים רבי המרגלים להכווין את המרגלים שלהם אל המילים הנכונות ולהרחיק אותן מהמילים של הקבוצה היריבה. ההיכרות בין השחקנים באה לידי ביטוי בשני המשחקים, כשהם פונים לעולמות התוכן אחד של השני. אלו רק שתי דוגמאות למשחקים מאתגרים ומעניינים שעוזרים לחזק קשרים בין בני המשפחה. השאירו פרטים ואצור איתכם קשר כדי לעזור לכם להבין איזה סוג של משחק לוח הכי מתאים למשפחה שלכם.